אברהם. שלום לכולם, כבוד השגרירה, סלבנה גרגובה, וצוות השגרירות, ראשי הארגונים של העדה הבולגרית בארץ, היושב ראש של איחוד עולי בולגריה, אינו, יצחק ידידנו, נמצא כרגע בקיוסטנדיל, הוא הרגע טלפן אלינו, חלק מכם ודאי ראה אותו באמצעי התקשורת אתמול באירוע המיוחד בסופיה עם תזמורת צבאית, הביא לנו הרבה כבוד. הוא ביקש ממני לדבר בשם העמותה של איחוד עולי בולגריה. Некои да преведе на посланичката? Да. אנחנו מתאספים כאן שנה אחרי שנה. מנסים לומר כל פעם דברים חדשים. הקשבתי היטב לדברי השגרירה סלבנה גרגובה על תהליך ההשמדה של יהדות אירופה. תהליך השמדה נוראי. ואנחנו פה, אנחנו בנים לאלו היהודים שניצלו בבולגריה. תודות לעם הבולגרי. נמצא איתנו פה אברהם בן הדור. הוא גם ידבר, נהדר. אני אקח לך את מה שרצית לדבר אולי. לא. אברהם בן הדור, הוא בן 96 או 98? אני תמיד מתבלבל. 98. עד 120. ואברהם בן הדור, מפלובדיב, הוא היה בתחנת הרכבת אשר עמדה לאסוף חלק מיהודי פלובדיב לטרבלינקה. כולל אותי. כולל אותך. אמא שלי, גם היא ילידת פלובדיב, אבל את המשפחה שלה לא לקחו באותו היום. היינו בבית הספר. לא לקחו, כן, היא הייתה בת 17 באותו זמן. רבותיי, גיליתי דבר חדש בשבוע שעבר שלא ידעתי עליו. אני נולדתי בעיר בורגס, ותמיד אני חי עם הסיפור הזה של פלובדיב. אגב, אברהם בן הדור קפץ מהגדר, איפה שהיו, כל היהודים התאספו, כי ההורים שלו אמרו לו, תברח. כמו שאתם רואים אותו, גם היום הוא צנום ורזה, וגם אז, ולא הייתה לו בעיה, הוא קפץ וברח והגיע הביתה. אבל ההורים שלו חזרו בסופו של דבר, כי העם הבולגרי הצליח להשפיע על ממשלת בולגריה, על הממסד הבולגרי, לדחות את ביצוע המשלוח. ולכן, כמובן, אנחנו נהיה תמיד חבים את החוב הזה לכל אלה אשר עשו למען הצלתנו. אבל אמרתי לכם שבשבוע שעבר שוחחתי עם בת דודה שלי, שוש, היא גדולה ממני ב5 שנים. והיא סיפרה לי, סליחה? היא חיה? כן, היא חיה. חיה בחיפה, היא גרה בחיפה, והיא סיפרה לי שגם היא, כשהייתה בת 3 חודשים, יחד עם אמא שלה, הייתה בתחנת הרכבת בבורגס. רבותיי, אתם יודעים שההוראה לדחות את משלוח יהודי בולגריה למחנות התקבלה כבר 48 שעות קודם לכן, אבל אני לא ידעתי שכמו בפלובדיב המברק לא הגיע מהממשלה, גם בבורגס המברק לא הגיע. והבת דודה שלי מספרת לי מהסיפורים של אמא שלה כמובן, שהיא הייתה בת 3 חודשים בתחנת הרכבת מוכנים למשלוח. האבא שלהם, הדוד שלי, היה עובד כפייה, ולכן הוא לא היה בבורגס באותו הזמן. רבותיי, מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שאנחנו חייבים מדי שנה בשנה להגיע שוב ושוב. אנחנו חייבים להנחיל לדור הצעיר שצריך להחליף אותנו. אני רואה פה גם דור צעיר, אבל אני רואה את הרוב בגיל המבוגר. אנחנו צריכים להנחיל לדור הצעיר להמשיך ולספר את הסיפור של הצלת יהודי בולגריה. אני רוצה לברך באופן מיוחד את השגרירה סלבנה גרגובה.
ואת הצוות שלה, יחד עם שר שאולי שנמצא פה, ואירה שרפמן, על פרויקט נהדר שהם מבצעים בבתי ספר תיכוניים, ואני הייתי השבוע בבית ספר תיכון בראשון לציון, ששם הם מנחילים לתלמידי השביעיות של בית הספר, לשכבה של השביעיות, את כל הנושא של יהדות בולגריה. והם הביאו איתם גם 4 עדים. אברהם בן הדור היה שם, ואינו היה שם, ועוד 2 היו שם וסיפרו את סיפור ההצלה שלהם. חשוב שננחיל גם לכלל הציבור הישראלי את הסיפור של בולגריה. לכן אני אומר שהצלת היהודים זה הציר המרכזי לידידות העמוקה שקיימת היום בין ישראל לבולגריה, ושמעתם מהשגרירה, ואני יכול לומר לכם כתור שגריר לשעבר, לאורך כל השנים בולגריה מגלה ידידות לישראל בצורה בלתי רגילה. והעמדה של כל ממשלות בולגריה, וגם עכשיו בתקופת המערכה של חרבות ברזל, עם תמיכה בישראל, לא תסולה בפז. את זה היא לא תוכל לתרגם, לא תסולה בפז. בכל אופן, אנחנו מודים היום לעם הבולגרי, ותחי הידידות בין ישראל לבולגריה. תודה רבה.